אז רגע, אחים מוסלמים, חופש ביטוי, יש חופש ביטוי, ועכשיו החוקה באה להגביל את זה. מצד אחד, את כל מה שהיו רעבים אליו בתקופת מובארק יש היום חופשי, אבל יש גם צנזורה. בואו תראו צנזורה של אדם שהוא מאוד פופולרי במצרים, והוא היום נושא שיחה, באסם יוסוף. לבאסם יוסוף יש לייט נייט, קוראים לזה התוכנית. הוא בעצם כזה קומיקאי שיושב ועושה מהדורות חדשות, יש כזה דגם בארצות הברית נייט שואו, משהו כזה, שעושים מין חדשות עם סאטירה מאוד פופולרית. המון בדיחות על האחים מוסלמים, חילוני מתוסכל, קשה לו, כואב לו, והוא חשב שהוא באמת יכול, משלב קטעים עם מורסי ושייכים וכאלה, עד שהגיע הרגע שבו הוא הביא כרית לאולפן, ותיאר את זה שהילדה שלו לא יכולה ללכת לישון בלילה אם אין על הכרית את הצלום של מורסי. כאילו הוא מרגיע אותנו מרוב הפחד, משהו כזה, הוא נכלה, ויש נגדו משפט. החוקה החדשה יכולה להכניס אדם כזה לכלא. אז קודם כל בואו נצטרף לתוכנית של באסם יוסוף, התוכנית קוראים לזה, השם של התוכנית, תראו את ההומור. ג'ון סטיוארט. כן, ג'ון סטיוארט, בדיוק, הוא מכניס, אתם תראו מיד הוא מקפיץ איזה שייך שהוא הכניס, זה הקטעים שלו, שהוא ערך, הנה ההומור, והנה הבדיחה האחרונה שהיא בסוף הקטע, שבגללה התוכנית כנראה יורדת. הנה. أما بالنسبة للرئيس ولا تنسى أنه رئيس شرعية قرآنية وشرعية نبوية ثم شرعية شعبية. شرعية قرآنية ومعاك شرعية نبوية، محتاج الشرعية الشعبية ليه؟ ايه اللي حصل في البلد؟ ما كنا كويسين. ده شكله ديكتاتور وده شكله ديكتاتور، بس ده شكله مش ديكتاتور خالص. الرئيس مرسي أحن رئيس على شعب. الوسادة الرئاسية ليكوا ليا. أنا بنتي ما تقدرش تنام إلا على صورته. البنت لما بتعيط طول الليل بجيب لها المخدة دي تسكت وتنام على طول. حب بقى خوف مش مشكلة. בין שזה מפחד בין מאהבה. אגב, יש פה עניין של שפה מצרית, ממש מצחיקה על העניין של הדת והכפייה. זהו, זה נגמר. אז הוא בכלא. אז הוא עכשיו בדרך לכלא. בחוקה החדשה אסור לך להעליב את כל הסממנים דתיים, ואם הנשיא הוא סממן דתי, ויש גם פסקי הלכה שאומרים שאסור להעליב אותו, אז אתה בעצם הולך כבר נגד הדת. אבל הוא בכלא כבר בגלל החוקה החדשה. הוא עכשיו, קודם כל הוא עצור והוא נעצר, והתוכנית יורדת בגלל החוקה החדשה. החוקה החדשה, הוא התחיל לפני החוקת התוכנית שלו. אבל החוקה החדשה מכניסה את כל הסיפור לסיפור דתי בהקשר הזה. עכשיו תראו, זה הפרדוקס של המהפכות הללו. הם כביכול נותנות לכולם לדבר, אבל יש צנזורה מאוד מאוד ספציפית. יש המון חופש, ראיתם, עם אינטרנט וכולי, אבל יש צנזורה דתית שהיא מאוד מאוד ספציפית, ואם היא פוגעת בנשיא, אז אתה גמור, וזו דיקטטורה, איך הוא אמר, רכה ומרחמת מסוג אחר. מעניין. תודה. מעניין מאוד. שאלה מתן חודרוב.